זה הספר הזה לגנוב ילונים. סבא, טוב, יא. זה טוב שבא לו, ספר סבא יא. היי, בוא אליי! זה סבא טוב, יא. אקשן. מוהההההההה תפס לה! לא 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 זה רגע אחד, זה לא באמת סבא טוביה. זה לא סבא טוביה! זה כיף זה תחתונים! ואני חיי קצ'י? אדיוס. כן. רק שלא ימצא אותי. סבא טוביה. בוא הנה רפאלי! אני לא ארביץ לך! מה זה היה הכל הזה? אני יודע שאתה שם! איזה מזל שהוא לא מצא אותי. לא כל כך טוב בלחפש הדניאל הזה.